ילד מכין בסלון שיעורים בהיסטוריה, הוא לא שומע צלצול פעמון. בא בשעה שאתונה פולשת לטרויה, אבא נכנס עם קופסת עוגיות ועיתון. אמא לאבא סודות על האוזן לוחשת, ילד שומע קטעים בשיחה. לאלכסנדר מוקדון יש חצי היבשת, אבא אומר שחצי המשכורת הלכה. ובתוך הדפים של הזמן שעבר, אנשים נגמרים רגע אחד, אימפריות משיבה בחיוך. חייל האימפריה אל קצה היבשת מגיע, ילד נרדם וחולה על קרבות שהיו. ובתוך הדפים של הזמן שעבר, אנשים נגמרים רגע אחד, אימפריות נופלות. הדפים של הזמן שעבד, אנשים נגמרים רגע אחד, אימפריות נופלות.